כשמדברים על האבולוציה של התפתחות של יצור מיצור, המון סבורים שמדובר במדע. ולא יודעים שיש הבדל בין השערה שמדענים משערים על פי ממצאים שונים שמוצאים, לבין מדע מדעי שהוא בגדר מדעים מדויקים, דברים שהם ברורים ויציבים. כשמדובר בהשערות, השערות יכולות להשתנות מהיום למחר. כל האבולוציה שייכת למחלקת ההשערות. בתורה כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את היצורים ישר מהאפר. על כל דבר כתוב, תוצא הארץ נפש חיה למינה, בהמה ורמס בחייתו ארץ. ויאמר אלוהים, ישרצו המים שרץ נפש חיה. וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. כל הפסוקים האלה מראים שכל יצור נוצר בשלמותו, כמו שהגמרא אומרת מסכת ראש השנה, כל מעשה בראשית, בקומתם נבראו. נבראו מיד כשהם יצורים שלמים, אדם הראשון נברא כמו גבר בן 20, האריה נברא כמו אריה, לא כמו גור קטן. צריך לדעת, אלה שמתלהבים מהאבולוציה, יש להם בעיה עם אלוקים. כי מי שמאמין בבורא עולם, הרי הוא לא מוגבל ביכולות שלו. בורא עולם יכול לברוא את האדם ישר, עפר מן האדמה, הוא לא מוגבל. אותם שלא מאמינים בבורא עולם, כדי להיחלץ מהמבוכה, שאתה רואה יצורים מורכבים, אז המציאו את העניין הזה שהתחיל בהתחלה איזה יצור ירוד, משהו כמו אמבה, מזה התפתח יצור יותר משוכלל, יותר משוכלל, עד שנוצר האדם. אבל כל בר דעת מבין, אתה בונה מגדל שלם של אבולוציה, שזה התפתח מזה וזה מזה וזה מזה, ואין לך תשובה להתחלה איך התחילו החיים. זה היה המפץ הגדול. אחרי המפץ הכל היה דומם. אז איך התחילו החיים להופיע? מדע זה דבר שיש לך הסבר מדעי להכל. ואם אתה עצמך אומר שאין תשובה למדענים, יש גם סרט של סטיבן הוקינג שגם הוא אומר את זה. זה פלא שגילינו כל כך הרבה ועדיין אין תשובה איך התחילו החיים. But we don't know how life first appeared. אז זה לא מדעי כל המגדל הזה. גם ההתפתחות של בעלי החיים בעולם, אדם שמפעיל את השכל, רואה שאי אפשר לייחס את זה לאבולוציה. על פי הגיאולוגים וחסידי האבולוציה, כשחופרים באדמה בשכבות עמוקות, כמה שהשכבה יותר עמוקה, היא שייכת לתקופה יותר קודמת. אז לא ייתכן שאתה תמצא שם למטה יצורים שהופיעו יותר מאוחר. למרבה הפלא, במקומות שונים בעולם, בשכבות עמוקות, מצאו יצורים ששייכים לתקופות מאוחרות, כשהם בעצם נולדו עוד לפני שהסבא שלהם נולד. דבר שלא יכול להסתדר בכלל, מדובר פה לפי דבריהם במיליוני שנים, דבר שהוא לא הגיוני. לפנינו כאן למשל טביעת כף רגל של אדם שנמצאה ב-1987 בניו מקסיקו, בשכבת אבן שגילה משוער ל-250 מיליון שנה. אז היו בני אדם. שכבות שהן מתחת העידן של הדינוזאורים מצאו שם תכשיטי אישה. מה זה אומר? שהסבתא הדינוזאורית הייתה הולכת עם תכשיטים? הדברים ברורים שאלה חיו לצד אלה. סטיבן גולד, פרופסור לגיאולוגיה באוניברסיטת הרווארד, כתב ב-1977, חסרונן הכמעט מוחלט של צורות ביניים בממצאי המאובנים, ממשיך להיות הסוד המקצועי של הפלאונטולוגים. צורות ביניים, הכוונה, אתה רואה את היצור הזה ואת היצור הזה. איפה כל אלה שהיו באמצע? עד שזה יתפתח לזה, היית צריך לראות עוד אין ספור צורות ביניים. אז דרווין טען עוד יבוא יום שימצאו. הוא טוען שזה כבר לא שייך. לא קיימת במאובנים כל ראייה לציורי העצים האבולוציוניים המאתרים את ספרי הלימוד שלנו. הם לא נצפו מעולם בשכבות סלע. פרופסור הויל, חתן פרס נובל לפיזיקה, אמר בדבריו, הסיכוי שצורות חיים מפותחות התפתחו באקראי ללא מתכנן, ניתן להשוואה לסיכוי שסופת טורנדו סוערת על מגרש גרוטאות, תגרום להיווצרות מקרית של מטוס בוינג 747. במקרה. יש ברדת שיגיד שמסופה נוצר דבר כזה? אומר פרופסור הויל, הוא לא יהודי, אבל הוא אומר, תחשוב בהיגיון. אתה רואה מערכת מורכבת, מישהו תכנן. יש כאן עוד הרבה ציטוטים של מדענים שמפריחים את האבולוציה לחלוטין. דרווין עצמו כתב במכתב לחבר, עד היום העין מעבירה בצמרמורת קרה. דרווין פחד שהעין לבד תמחק לו את כל האבולוציה. כי היצור הזה התפתח בצורה שיש לו מערכות פנימיות שידעו שיש גלי אור, והמערכת כל כך מורכבת שהיא הפכה להיות מצלמה אוטומטית, קולטת גלי אור, מאבדת לצבעים, לתמראות, מעבירה את זה למוח. זה לא הגיוני שיהיה דבר כזה בדרך מקרה. כמה פעמים שאלו אותי, אנשים אומר, אני מאמין שיש כוח עליון, אין לי ספק שהעולם לא נהיה במקרה. אבל איך אני אדע מי הוא? מי אמר שקוראים לו אלוקים? שאלה טובה. התשובה היא, מהבריאה יודעים שיש בורא עליון שהוא לא אדם ולא מוגבל במגבלות של בני אדם. אבל את כל הפרטים עליו אנחנו יודעים רק מהספר שהוא נתן לאנושות במעמד הר סיני. שם הוא מספר פרטים על עצמו. הוא אומר איך קוראים לו, אז יודעים את שמותיו. הוא מספר מה היה התהליך של הבריאה. אז יודעים פרטים שהמדענים לאט לאט מנסים לגלות אותם.
הוא מסביר למה הוא ברא את העולם, מה רצונו מאיתנו. כשאדם מקבל ענווה כלפי התורה של הבורא, מקבל ממילא אהבת אלוקים, אהבת התורה, מתחבר להוראות שבתורה, מתוך שמחה, יודע, אני הולך בדרך אמת, זה הוראות יצרן, ואז זוכה לחיים טובים ומאושרים, גם בעולם הזה וגם בעולם הבא.